נחלים משמעותיים, הם סוחרים אותם לצורך שימוש במים לחקלאות גם. כמובן יש לנו את הסחרים על נחל הערבה, שגם הם עוצרים הרבה מאוד מים שהיו אמורים להגיע לים המלח, והתוצאה היא שהים הולך ומאבד 1.20 מטר מהמפלס שלו בממוצע בשנה. עכשיו, בעצם מה שקורה, מה שתיארתי עכשיו קורה היום באגן הצפוני ולא באגן הדרומי. תסתכלו פה מתחתנו, אתם רואים את הסוללה הגדולה שבאמצע? זה הגבול. מעבר לזה, זה כבר בריכות מפעלי ים המלח הירדנים. ומה שלפני זה, זה בריכות מפעלי ים המלח הישראלים. עכשיו, המלונות עצמם יושבים על בריכה שהיא בריכה תפעולית. בריכה תפעולית של המפעל, והמלונות החכירו את הקרקע מהמפעלים. אחר כך מה קרה? בניגוד לכל מה שאמרתי עכשיו, שהים הולך ויורד 1.20 מטר בשנה, פה הקרקעית עולה. עולה 20 סנטימטר בשנה בגלל בדיוק, בגלל שהמלח שוקע. מה שמפעלי ים המלח עושים, הם מפיקים מינרלים, הם לא מפיקים מלח. מה שמעניין אותם זה אשלג, מגנזיום וברום. אלה שלושת המינרלים העיקריים, זה גם סדר ההפקה. יש להם מפעל לייצור אשלג, אחר כך מפעל לייצור מגנזיום, אחר כך מפעל לייצור ברום, כל אחד משתמש בתוצרי לוואי שלא השתמש המפעל הקודם, ולמפעלים מאוד מאוד ירוקים. אם תחשבו על זה, האנרגיה שהם משקיעים היא לא אנרגיית חשמל, היא אנרגיית השמש. השמש הולכת ומעדה את המים, תוצר הלוואי שהם לא רוצים זה מלח, המלח שוקע בבריכה שלפנינו, בריכה מספר 5. הסיבה שיש את הסוללות הקטנות שרואים אותן גם פה, זה כדי לגרום לזרימה להיות ככה מתעכלת כמו נחש, כדי שיהיה יותר זמן למלח לשקוע. במקומות שאנחנו רואים פטריות מלח, בשבילם זה לא דבר טוב. פטריות מלח זה משהו השתבש בתהליך הזרימה, למרות שזה מאוד יפה בעין. עכשיו, מהבחינה הזאת הם לא משקיעים חשמל, הם משקיעים אנרגיה שהיא אנרגיה סולארית, ו...